תלמוד עשר ספירות, שיעור מספר 34, עמודים שינון ב' שינון ג'. אנחנו באות נון ה'. לא נשאר לנו עוד הרבה מחלק ה'. נדמה לי עוד שלושה שיעורים. עוד נון ה'. הנה כבר ביארנו שיש ה' אורות בבית כלים. מה זה ה' אורות? ה' רשימות. שמשהו קורה פה אורות, כמו בכמה מקומות, מדובר על רשימות. כי בכלים של חוכמה יש זון, וכל של בינה יש זון, ובן שהוא חסד. אז מי זה הרשימות שיש בחוכמה? דלת גימל. בכלי דבינה יש זון, דהיינו גימל ב', ויש גם את בחינה א', ועליות אלו של הרשימות תלוי במעשה התחתונים. לפעמים יעלו כל היורות, ופעמים לא יעלו כי אם ד'. מה זה פעמים ופעמים? בפרצופה בהתפשטות ב' נראה שעולים ד' אורות. סליחה, בהתפשטות ב' עולים ה' אורות. וזה הולך. פעמים לא ילוגים ד' ואור החסד שהוא בן נשאר למטה בכלי של בינה. זה באב. והנה ביארנו למעלה, כי יש זון בכל אחד מאלו הגר. והזון האלה נקראים י' ק'. יוד בזכר ואי בנקבה, למשל אם יש לנו דלת גימל, דלת התלבשות גימל דאוביות, אז הזכר נקרא יוד, שזה דלת התלבשות, והנקבה נקראת ה'. ודע כי כל אלו האירות כשעולים בכתר, עולים לראש, לפעמים נכללים בנוקבה, ולפעמים בדחורה. ולפעמים קצתם בנוקבה וקצתם בדחורה. ודע כי לעולם כשאין עולים, אלא דלת אורות אינם נכללים, רק בנוקבה. כשעולים ה' אז גם נכללים בדחור. בואו נראה את זה למטה. לא דברים שמשתמשים בהם הרבה, אבל חשוב גם אותם לדעת. אומר, קצת זה קטוע מה שמביא למטה באות נון ה'. הנה כבר ביארנו שיש ה' אורות בבית כלים, כי בכלים של חוכמה יש זון, כלי של בינה יש זון ובן שהוא חסד. מסביר. הוא היוד שנולדה על ידי זון דכלי דחוכמה. דיין שעשו זיווג חוכמה על בית בית, והולידו את היוד, דיינו את הזכר, שגם נקרא בית התלבשות לטובת הבינה. והנקבה של הבינה מי? הרשימה. רשימו שנשאר בכלי דבינה עוד מזמן התפשטות א', ובין אשר שם הוא אור החסד שהשפיע חוכמה אל כלי דבינה אחר שנזדקחו זון דחוכמה לבחינה א', דיינו הבית דאוביות של חוכמה שהייתה הרי ד' ג', סליחה, הייתה ג' ב', והבית דאוביות שלה הזדקחה לאלף, את האלף הזאת היא נתנה לבינה והוא היה כמו נקודת הזרע בתוך בינה. אז מה הוא מראה לנו פה? שיש חמש בחינות, זכר ונקבה בחוכמה, ובבינה יש זכר ונקבה, וא' שנמצא בתוכה שניתן לה מהחוכמה. כן. אפשר להזכיר בבקשה הרב, למה זה יוד שנולד בזיווג הזה? אמרנו שיש בהם יוד ק', שיוד הוא עדיין. כל המאמר בשיעור הקודם, שכל הבחינות של זכר ונקבה הם נקראים על שם י' ק' ו' ק', ה' ק', שזה הזכר ונקבה דראש. הלאה. ועליות אלו תלוי במעשה התחתונים. מה זה עליות אלו? הרשימות האלו לעתים עולים לראש ומייצרים זיווג של מתי ולא מתי. למשל באב למדנו, יש ד' ג', אחר כך הוא מזדכך ויש ג' ב'. ואז ג' ב' מתי בחוכמה, ואז לא מתי בכתר. אחר כך עוד פעם אנחנו אומרים מתי בכתר. למה?
כי הרשימות עוד פעם עולים לכתר, ועוד פעם מעוררים את הכתר לעשות מתי בכתר. אז מתי זה קורה? כשאלף כבר עולה למעלה בפרצוף האב, אז כבר לא ממשיך יותר מתי ולא מתי. בסג שעולה האלף, אז זה יוצר מתי ולא מתי הקבוע. ועל זה הוא רוצה, על ההבדל הזה הוא רוצה לעמוד לפי הרשימות שעולות לראש. אומר כך, ולהיות אלו תלוי במעשה התחתונים. כי בשעה זה לא מתי בחוכמה ובינה. למה? כי נזדקו לבחינה א', ונעלה בקומת חוכמה ובינה מן הפרצוף. הנה, עולים חוכמה ובינה, מי זה חוכמה ובינה? הרשימות שלהם, ג' ב', עולים אל הכתר, אל כלי דה כתר. ועל ידי עלייתם שם לזון דה כתר, זכר ונקבה דה כתר, הם גורמים, על ידי גירוי, גורמים חזרת העוביות של בחינה ג' למסך של זון דה כתר. מי זה זון דה כתר? איזה עוביות יש להם? דלת ג', נכון? אז חוזר דלת ג' ואז שוב מזדופגים עם אור העליון, דלת ג' ושוב ממשיכים קומת חוכמה. קומת חוכמה בכלי דה כתר. מהג' דעוביות שיש שם. ואז נהיה עוד פעם, מתי בכתר. כן מתחילה. ועל דרך זה בבחינה הבית של ההתפשטות. מה זה בבחינה הבית של ההתפשטות? פרצוף סג, נכון? בבחינה הבית של ההתפשטות, כמובן הסג הפנימי, או סג, דיינו, הפרצוף בין הדק. מה קורה שם? בשעה זה לא מתי. בחוכמה בין החסד תפארת נות ומלכות, שם בחינות הגר, כנל. אשר אז, במצב שלא מתי בחוכמה בין החסד ותפארת נות ומלכות, שאז כל האורות, כל הרשימות עולות לכתר, לאזון אשר שם. שמה זה גורם? גורם החזרת העוביות מבחינה ב' למסך אשר שם. ואז שוב עושה זיווג על ג' ב' בכתר. ושוב יוצא שם קומת בינה, כמתחילה, וזה נקרא מתי ולא מתי הקבוע. ועל בית מיני העליות אלו, דיינו, העליות התפשטות בית המכונה פרצוף, החוכמה דאק, ועליות של בחינה בית של התפשטות התמידי במתי ולא מתי המכונה פרצוף בינה דאק, עליהם סובבים כל דברי הרב שלפנינו, מה שאומר מהם, תלויים במעשה התחתונים, כבר נתבהר להם. אז מה הוא אומר לנו כאן, עד לכאן? לא דברים מורכבים מדי, הוא אומר ככה. היה לנו התפשטות בית של פרצופה. היה לנו התפשטות בית של התפשטות בית, שזה נקרא פרצוף סי. וכל אחד מהם היה מתי ולא מתי. הוא אומר, אני רוצה לתת את ההבדלים במתי ולא מתי האלה, על פי הרשימות שעולות לראש. הוא אומר, כשבפרצופה, הרשימות שעלו לראש, היה בלי האלף. במתי ולא מתי. וכשהאלף עלה, נגמרה המדרגה. הוא אומר, בסג לא קרה כך. בסג, כשהייתה הזדקרות המדרגות למעלה, כשעלה האלף למעלה, אז עוד פעם מתחדש, הזיווג דעקה. על זה הוא רוצה לדבר. זה נקרא מתי ולא מתי. תלוי באלף הזאת למה היא גרמה. בהזדקרות האלף הזאת. ברור? בואו נראה את זה יותר בפנים. אז בעצם הוא רק ייצב לנו פה על מה הוא הולך לדבר. מה, אני הולך לדבר על הרעיון של אב וסג, מה קורה עם הרשימות שעולות למעלה. אומר, לפעמים יעלו כל ה' הוראות ולפעמים לא יעלו כי עם דלת. מי זה דלת? זון דה כתר וזון דה חוכמה. או רק היות כשל הראש, אבל א', ואור החסד שהוא בן, נשאר למטה, בכלי דה בינה. הוא לא עולה. מסביר. כי בפרצוף החוכמה, פרצוף אב, עולים רק דלת אורות, בזמן למתי ולא מתי. זאת אומרת, תוך כדי זה שהפרצוף מייצר מתי ולא מתי. אז עולים רק דלת אורות. איזה דלת אורות? זון דה כלי דה חוכמה, דהיינו. ג' ב' וזון דה כלי דה בינה. אבל אור החסד הכולל כל הזאת אינו עולה בכל ההמשך של התפשטות ב' עד הסוף.
בכל המשך התפשטות ב' של הבחינה הראשונה. עד גמר התפשטות טוב. והנה, באופן שכל למדתי ולא למדתי, של כניסת עוד ויציאה, כניסה ויציאה. הרי בהתחלה למדנו, למדתי בכתר. אחר כך לא למדתי בכתר, למדתי בחוכמה. אחר כך לא למדתי ב... אחר כך למדתי בבינה. אחר כך לא למדתי בחוכמה ובינה, למדתי בכתר, וכן הלאה. כן? אז כל הכניסות והיציאות של האורות האלו, בהכלים להתפשטות ב', לא עלו לכתר הרשימות, אלא דלת האורות שבחוכמה ובינה בלבד. מה לא עלה? עלה רק זון דה חוכמה וזון דה בינה, מה לא עלה? האלף, נכון? האלף לא עלה. כי רק הבחינה ב' נזדקחה ונעלמה קומתה לשור שבכתר, אבל הבחינה א' לא נזדקחה. מתי כן נזדקחה? מה, היא לא מזדקחת? בסוף ההתפשטות. בסוף כן נזדקחה בחינה א', ונעלמה קומתה לשור שבכתר. סליחה. אבל בחינה א' לא נזדקחה בסוף ההתפשטות, שהוא רק בביאת האורות היסוד ומלכות. שאז עולים למלכות דרוש, ונגמר התפשטות ההוא. איזה התפשטות? ב', פרצוף ה'. ואז, אחרי שבחינה א' עלתה לראש, אז מתחיל התפשטות התמידית, דמתי ולא מתי. אז מתחיל פרצוף סג להתפשט. המכונה פרצוף הבינה שבפרצוף הזה. שבפרצוף הזה נמצאים שעולים היורות. למה? כי כאן, בסג, גם אור החסד, הכולל כל הזין תחתונות, עולה לכתר. להיות, כאן למדתי ולומדתי, נוהג בתמידיות. עברנו לעמוד שינון ג' כי בכל פעם דמדתי למלכות, כל פעם כשמתפשט האורד המלכות, כבר נמצאת אחר הזדקרות לבחינה א'. כשמזדקח גם המלכות, עולים כל האורות. מה זה מזדקח? זה היה מסלק האור מהמלכות. עולים כל האורות לכתר, כל הרשימות. מה זה כל הרשימות? גם של חוכמה וגם של בינה, וגם א'. באופן שבכל פעם דלומתי במלכות, עולים היורות שהם זון דה חוכמה, וזון דה בינה, וחסד. הכולל זין תחתונות אל הכתר. וזה אמרו שלפעמים עולים דלת אורות. מה זה לפעמים? בהתפשטות ב' ולומדתי בחוכמה ובינה, שאז החסד לא עולה. דיינו בפרצוף חוכמה. ולפעמים עולים היורות. מתי? בהתפשטות ב' ולומדתי בחוכמה ובינה, שאז החסד לא... סליחה. מתי אומר לנו את זה? ולפעמים עולים היורות. דיינו בפרצוף הבינה כמבואר. זה בסג. וגם בסג עולים, ששם גם החסד עולה בכל פעם שיש לומדתי בחוכמה. אז זה הבדל. כי כשהבן עולה לביקוש גם א', ועוד פעם מבקש, אז עוד פעם צריכים לעשות מתי בחוכמה. כי למה עושים בכלל מתי בחוכמה בסג? מחמת הבנים. הלאה. דלת אורות אינם נכללים, רק בנו כבר. כי ידעת שיש בהקליט הכתר זכר ונקבה. ובפרצוף החוכמה דאק, שהוא התפשטות בית, הנה יש שם בית כלים. אחד לזכר ואחד לנקבה. יש דלת להתלבשות וגימל דאוביות, שזה זכר ונקבה. ולפיכך כשהאורות עולים להכתר, הרשימות באים כולם, דהיינו דלת אורות אל הכלי של הנקבה. כי היא, הנקבה היא המקבלתם לתוכה למען ולא הזכר. כי כל עליות למען אינם אלא לנו כבר. אמנם זה היה בפרצופיו. אמנם כשעולים היורות, זון דה חוכמה וזון דה בינה והחסד, שזה נוהג בסג. שזה יצויה רק בפרצוף הבינה. שם, מתי ולומתי התמידי. בכל פעם דלומתי במלכות, עולים כל האורות למען אל הכתר. דיינו גם החסד כנת.
ומתוך שבפרצוף בינה, אין יותר מכלי אחד דה זכר אשר שם. אשר גם אנו כבר מתלבשת בכלי דה זכר. כמו שמבאר הרב, הרב לפנינו, כן מוכרחים האורות לעלות אל כלי דה כתר. כלי דה זכר, סליחה. כי אנו כבר גם כן שם. מה הוא מספר לנו? אומר שכשעולים הרשימות כשעולים ד' אורות, כמו שהיה בפרצופיו, בזמן עמדתי ולא עמדתי, אז הם עולים רק לנוקבה. כשעולים אורות, אז הם נכללים בנוקבה ולפעמים בדחור. ולפעמים באמצע, עמדתי ולא עמדתי, קצת בדחור וקצת בנוקבה. מה זה כל זה אומר לנו? האמת, הנקודה העיקרית שצריך לקחת מכאן, כרגע, בשלב הזה, שכשעולים הרשימות למעלה, כשהבחינה א' מזדככת, אז קורה בפרצוף א' הזדקרות גמורה והפרצוף לא חוזר להתפשט. וכשמזדככת הבחינה א' בסג ועולה לראש, אז היא דווקא מעוררת עוד פעם את האפשרות לעשות חסדים מחוסים. אז היא עולה לראש, והיא לא גורמת להפסקת ההתפשטות, אלא הפוך, היא גורמת לכך שתהיה שוב התפשטות. עוד נון ו. ונתבהר את החלוקה הזו ונאמר קודם, שיעלו אלו האורות למעלה, דהיינו זון דחוכמה ובינה, להיכלל בכתר, בכלי דכתר. אז שם, יודקי שבכתר, דהיינו זון שבכתר שנקרא עם יודקי, הוא פשוט ואינו במילוי. ארבע, להיות אלו האורות למעלה, אז יהיה בהם מילוי. אז לפני שהם עולים למעלה, אין בהם מילוי. הם רק רשימות, יודקי. אבל כשעולים למעלה, אז יהיה בהם מילוי. והנה, באופן כללי, יש ג' מילואים. איזה ג' סוגי מילואים יש? י', ה' וא'. אלה המילואים של האותיות של י' ו' ו'. י', למשל ה', יכולה להיות, אפשר לכתוב אותה ה' י', ה' א' וה' ה'. אז זה סוגי המילואים, י', ה' וא'. אז זה ג' מילואים, או ביודין או בין או באלפין. והנה, כשהן עולים רק ד' אורות, דהיינו כמו באב, זון דה חוכמה וזון דה בינה, הם כולם נכללים בנוקבה, דה כתר, שהיא ה' של שם י' ק', שם הכתר. ואז מילוי אותה ה' וב' כזה, ה' י'. שזה מצביע על מדרגת חוכמה, כפי שיש בפרצוף אב. זאת אומרת, לפי עליית הרשימות, מעוררים את סוג האוביות שיש במדרגה. ולפי סוג האוביות שיש במדרגה, כך תהיה ההתפשטות של אותה מדרגה, או סוג של אותה מדרגה. עוד נונבב למטה. שם יודקי שבכתר הוא פשוט ואינו במילוי. היינו. כפי שאמר באות נון ח' למעלה, או נון ה' למעלה, או נון ח' כנראה, בשעה שנזדקך חזון דה כתר, מבחינה ג' שבהם ונפסק משם הזיווג, מתי זה? כשלא עמדתי בכתר. התחילה התפשטות של אב, הזדווג על ד' ג' והתפשט אור חוכמה בכלי דה כתר.
כשנזדקך, היה ביטוש, נזדקך ד' ג' ונסתלקו הקומות של הזון, דהיינו ד' ג' הסתלק לראש, אל שורשם, שהראש הוא השורש שלהם, ונשארו רק הרשימות של הזון בכלי דקטר. הם הנבחלים שאז לשם י' ק' פשוט בחוסר המילוי שבהם. למה? כי האוביות שהיה המילוי נזדקה. אז הם נשארו רק י' ק', בלי מילוי. דהיינו מידת האוביות, אתה ממשיך שיעור קומתם. זה בחוסר מידת האוביות. הוא ממלא אותם באור שלהם. אחר כך אומר שיש ג' מילואים, יהודי נעין ואלפי. רוצה לומר שבעליית האורות למעלה, אז יהיה בהם מילוי. וג' מילואים יש. או ביהודין, או בעין, או באלפין. מסביר. הרבה יהודים מבחינה ג' הממשיך קומת חוכמה, מכונה מילוי יהודים. ועוביות מבחינה ב' המשך קומת בינה מכונה גם כן מילוי יהודין, חוץ מן א' שיש בעבב שבה, כמו בסג, י' ק' ו' ק', י' ו' ד' ה' י' ו' א' ו' וה' י', שאם נעשה את החשבון, זה יצא גימטריה 63 סג. מבחינת הזירנפין הוא הוויה במילוי אלפין, י' ו' ד' ה' א', ו' א' ו' וה' א'. מבחינת המלכות הוא הוויה במילוי הין, דהיינו י' ו' ד' ה' ה' ו' ו' ה' ה'. נקרא גם הוויה כפולה. מה הוא רוצה לספר לנו? שכאשר אנחנו עולים ברשימות לראש, והראש עושה זיווג דעקה, הזיווג דעקה שהוא עושה זה על האוביות שמתחדשת לו במסך, שעליה הוא רוצה להתפשט ממעלה למטה. לפי האוביות, מה נותן את האוביות? כוח לקבל ועל מנת להשפיע. זה האוביות שבמסך. אז הוא אומר, למדנו שעולות רשימות במתי ולומתי. מהרשימות האלה שעולות במתי ולומתי, הם אלה שנותנים את האפשרות להתפשט לכלים. ד' אורות הם כולם נכללים בנוגבה שהיא ה' של שם י' ק'. כלומר, הכלי דנוגבה של הכתר היא ה' די י' ק'. יש י' ק' בכתר. ה' זה הזכר, ה' זה הנקבה. כי רק הכלים מכונים אותיות, ולא האורות עצמם. וזכור זה, מילוי אות ה' הוא ביוד, דהיינו ה' יוד. כי האוביות מבחינה ג' נקראת יוד, כנ"ל. ונדבר על אל באור פנימי, דף שינקף ד', דיבור המתחיל מתי, שמטעם עליית הזכר דחוכמה, דהיינו דקלי דחוכמה, שהזון שם הם ג' ב', שהוא מאוביות מבחינה ג', שההתלבשות דה ג' רוצה לומר שיש בזון דה חוכמה מקורם באוביות מבחינה ג'. רוצה להסביר מדוע עלייה של ג' ב' מעוררת ג' דה אוביות שבכתר. אז הוא אומר, כשהם עולים למעלה ג' ב', אז הג' דה התלבשות, השורש שלו הוא האור של חוכמה. אז לכן הוא אומר, עליית הזכר דה חוכמה, שהוא מאוביות של מבחינה ג', נמצא הנוגבה דה כתר, חוזרת ומקבלת במסך שלה את האוביות מבחינה ג' הזו. מסביר למה כשנהיה לא מתי בחוכמה וג' די התלבשות וב' די אוביות מזדקחים, אז עולה ג' די התלבשות לראש, ואז הוא מעורר את הד' ג' לעשות שוב זיווג. נמצא נוקבת הכתר, חוזרת ומקבלת במסך שלה את האוביות מבחינה ג' הזו. נמצא ה' שנוקבת הכתר מתמלאת ביוד. יוצא שכאשר אני רוצה למלא, להגיד שיש לי פרצוף אב, ובוא תראה איך נוצר פרצוף אב.
כשאתה מדבר על פרצוף, אז הפרצוף נוצר על ידי כך שהוא מקבל אוביות. דהיינו כוח של מסכים. הוא אומר, עמדתי ולומדתי, גם נתן כוח, למשל, לכתר, להיות יוד קיי במילוי יודים. כי זה הזכר דחוכמה שעולה למעלה, ומעורר אוביות לנקבה של הכתר, אז הנקבה של הכתר שהייתה היי, פשוטה, הופכת להיות היי יוד. למה? כי חוכמה עלתה אליה ונתנה לאוביות למשוך על חוכמה. אז זה מראה לנו שכשעולות רשימות למטה, או כשעולה ביקוש למטה מהתחתונים, או כשבן אדם מתפלל, או כשבן אדם כואב וזועק להשם ומבקש, אז מה הוא עושה? הוא מעלה כוח של אוביות לראש, למקום הביקוש, ואז יכול להתפשט לאור. זאת אומרת ש... מה זה להתפלל? אם אתה מתפלל ואתה מעלה ביקוש, אבל בביקוש הזה אין קדושה, שזה לא תפילתן של צדיקים, אז הביקוש הזה יהיה ביקוש לא אמיתי, הוא לא יעורר את האוביות, הוא לא ימלא את האותיות במילוי. ואם אין להם מילוי, זאת אומרת שאין להם מסך. ואם אין להם מסך, אז הם לא יכולים להתפשט ממעלה למטה, מבחינת מתי ולא מתי. עוד נון זין. והעניין, כדה לתורות, זון דחוכמה וזון דמינה, כשעולים בנוקבה של כתר, הנה ג' תתאים בטלים בראשון, כי לעולם הרחוכמה הוא המבטל את האחרות, ואז שלושתן מתבטלים באותיות שהוא חוכמה. כי הוא הכי גדול וקטן מתבטל בפני גדול. לכן מילוי ה' זו היא ביוד, ולא בעין ואלפן. אבל כשאתה מעלה את ג' יש בתור ג' גם ב' וא' ושורש. נכון, אומר נכון, אבל היוד הוא הכי גדול. אז לכן, בגלל שהוא עולה את הג' להתלבשות, אז הוא נותן לו את האוויות הכי גדולה, כי אם הוא יכול להתפשט בחוכמה, אז הוא לא יתפשט במדרגה יותר נמוכה. עוד נון זין למטה. החוכמה מבטלת האחרות והשלושתן מתבטאים באותיות, כלומר, קומת החוכמה כוללת בתוכה את כל שאר הקומות הנמוכות ממנו, בכלל מתי ימנה, כדברי הרב לעיל. כי כלל גדול בידינו, כי העליון גדול מכל מה שלמטה ממנו, ולפיכך מכונה כל הקומה רק בשם ספירה העליונה שבה. סיכום. סיכום, מה למדנו היום? היום למדנו עמודים שינון ב' שינון ג' וניסינו להבין בשיעור היום כיצד ישנה אפשרות שמהראש התפשטו אורות לגוף. והוא אומר לנו שכדי שיתפשטו אורות לגוף צריכה שתהיה אוביות במדרגה. מה זה אוביות? באופן רגיל, אוביות זה שיש לי חשק. אומר, אם יש לי חשק, יש לי אוביות. אבל אוביות לקדושה נקראת משהו אחר. יש לי חשק לקשר. חשק לאהבה. לא חשק לקבל אורות. חשק לאהבה שבתוך המסגרת הזה גם לקבל אורות. אבל החשק הוא לקשר. זה נקרא שיש מסך. מסך דאוביות. המסך דאוביות מאפשר למשוך את האור בעל מנת להשפיע. אז הוא אומר, אני רוצה לספר איך מתרקם המסך דאוביות. במסך דאוביות יש כל מיני סוגי אוביות. יש אוביות שאני רוצה לקבל בעל מנת להשפיע על מדרגת חוכמה. יש לפעמים שאני רוצה לקבל בעל מנת להשפיע על מדרגת בינה וכן הלאה. לאיך אני אבדיל באוביות, ואני אבדיל באוביות לפי אותיות המילוי. אותיות המילוי של י' ק' ו' ק', הם מציינים לי את סוג האוביות של המסך. מילוי, אומר הרי הקדוש, בגימטריה אלוקים. בלי י', כן? מ', ל', ו', י', 86, גימטריה אלוקים. אומר, זה סימן, לא בגלל זה, זה רק סימן, כן? זה סימן
שהמילוי הוא צד האוביות, הוא צד הדין. אבל זה דין דקדושה. זה דין, זה מראה את ה... באיזה דין, באיזה רצון, באיזה השתוקקות אני משתמש בקדושה. אז הוא רוצה לספר לנו שלמשל, בפרצוף אב, איזה רשימות עולות? הרשימות שעולות לכתר, ליודקי, עולות רשימות. עכשיו, האותיות שמתמלות הן תמיד ה' ו' וד', ה' ו' וה'. כי היוד היא תמיד יוד ו' ד', אין לה שינוי. אז כל השנים שאנחנו מדברים מהן, ביוד, ה' ואחר כך ו' ואחר כך ה', באיזה אותיות יכול להיות לנו שינוי במילוי? ה' ו' וה'. ביוד היא תמיד נרשמת יוד ו' ד', אז מה, אין שינוי. אז עכשיו אנחנו רוצים לראות איזה שינויים יש לנו באותיות האלה. ואומר לנו כך, בפרצוף אב, איזה רשימות עלו? היה לנו ד' ג' בכתר. עכשיו חוכמה ובינה וזירנפין, איזה אוביות יש שם? ג' ב', ב' ב' וא'. השאלה היא מה עולה לראש. אומר, מה שעולה לראש זה ג' ד' התלבשות, שמעורר את הנקבה שהיא ה', כי הרי מה יש בכתר? י' ק'. אז ה' ק', זה למדנו בשיעור הקודם. אז בכל אחד מהם יש י' ק'. אז הרשימות האלה עולות ל-י' ק'. אז מה יעורר את ה' הזאת? הג' ד' התלבשות. וג' ד' התלבשות זה חוכמה. לכן איזה מילוי יהיה לה'? י', נכון. יהיה לה מילוי י'. אגב כך, בדרך אגב, הוא מספר לנו שבעליית הרשימות לראש, מה יוצר את המתי ולא מתי? רגע, אני אגמור את הנושא הקודם, סליחה. עכשיו, כשאנחנו מדברים על סג, אז אנחנו אומרים שאיזה, מה מתפשט בסג ג' ב'? זאת אומרת, כשעולות הרשימות לסג, אז מתפשט, יש שם שתי צורות. צורה אחת שמתפשטת ג' ב', אז ג' ד' פשוט זה חוכמה. אז הוא אומר, בגלל זה הם מלובשים ביוד. אבל, כאשר באים להשפיע לזירנפין, צריכים להשפיע גם חוכמה שמה, ולכן האלף הזאת היא גם תתמלא בוו. בשונה מפרצוף אב, כי בפרצוף אב האלף אין לה ממשות. מאיך אני יודע שאין לה ממשות? הרי גם כשאני מתפשט בזירנפין, למשל, במתי ולא מתי, כשיש התפשטות של האורות, אז מה אנחנו אומרים? אנחנו אומרים ככה. כשיש התפשטות האורות, אז בבק גם מתפשט בחינה א'. אז מה הבעיה? למה אני אגיד שאין מילוי א' כשהרשימות עולות לראש? אומר, מכיוון שכשהרשימות עולות לראש, כשא' מזדקרת ומעולות לראש, אז מתבטל כל הזיווג, אז הוא לא משמעותי בעיניי לכתר. לעומת זאת, בסג, גם נותנים א' לכל הזירנפין. אבל כשא' הזה עולה לראש לכתר, אז כן יש זיווג עוד פעם על הכתר, ועוד פעם נעמדתי ולומדתי הקבוע. לכן, בגלל שלאלף הזאת יש משמעות למעלה, אז אני רוצה לתת לה משמעות בסג. לכן, איך אני אכתוב אותה בסג? י' ק' ו' ק', כשהו' יהיה במילוי אלפין. זאת אומרת, שאם אני רוצה לראות את ההבדל בין סג לאב, אז פרצוף אב, איך הוא יהיה? יוד, היי, אחר כך וו, והי. כולו יהיה במילוי יודין,
כי היוד היא הכי משמעותית. איך יהיה פרצוף סג? אגב, זה בגימטריה 72 אב. סג, איך הוא יהיה? הוא יהיה יוד, היי, אבל הוו יהיה וו, א' וו. ואיך עולה תהיה היי? פה יש לנו את השינוי, בוו א' וו בסג. למה? כי הוא רוצה להגיד לנו, יש עוד טעמים, זה הטעם שהוא מביא פה. כי האלף הזאת, יש לה משמעות במתי ולומתי הקבוע, ומה המשמעות שלה במתי ולומתי הקבוע? המשמעות שלה היא שהאלף, כשעולה למעלה, היא מייצרת מציאות של מתי ולומתי הקבוע. ולמה אני לא אגיד שגם בפרצוף אב, האלף חשובה, למה אין מילוי אלף גם באב? אומר, כי אלף שעולה למעלה היא מזדקרת והיא נגמרת. יש שם רק דבר אחד משמעותי, היוד. אם יש גימל או אין גימל. זה מה שמשמעותי, זה עיקר פרצוף אב. אבל במתי ולומתי הקבוע יש חשיבות לאלף. מה החשיבות שלה? שהבינה שהיא סג, היא צריכה לתת לתחתונים הערה, ויש לה גם את הטבע שלה. אז היא או שהיא עושה זיווג על ב' או שהיא עושה זיווג על א', כשהיא עושה זיווג על א', ואחר כך מתפשטת, מסתלקת, אז עוד פעם עושה זיווג, א' לא מתבטלת, היא עוד פעם עושה זיווג על א' בשביל הבנים. זה פחות או יותר מה שהוא רצה להגיד לנו בשיעור הזה, כדי להסביר לנו את המילוי של הא' בו' של הסג. למה חשוב לנו לדעת? כי זה מראה לי את סוג הרצון. כי הרצון של סג, הוא מחולק, הוא מחולק גם לחוכמה, זאת אומרת לבחינה שלה ששייכת לגר, וגם א' ששייך למדרגה התחתונה. היא גם חלק מהחוכמה, כי הם כאחד השריה, הם יוצאים כאחד החוכמה והבינה, כמו אבא ואמא. יש לה חוכמה, יש לה שלמות. מצד שני, היא גם א', למה? כי היא גם כמו אמא שבאה לתת לבנים. אז לכן יש לה את שתי המילואים האלו. וזה אומנם בדרך מאוד קצרה, מסביר את זה במתי ולא מתי. סיכום בנקודות. נקודה ראשונה. בשיעור זה אנו מנסים לראות את ההבדל בין פרצוף סג לפרצוף אב בעניין המילוי של האותיות י' ק' ו' ק'. נקודה שנייה. האוביות מצביעה, סליחה, המילוי מצביע על האוביות, דהיינו, על הקומה המתפשטת ממעלה למטה למדרגה. נקודה הבאה. ישנם ג' סוגי מילואים. י', א' וה'. מילואים אלו באים באותיות ה', ו' וה'. כאשר בי' יש מילוי קבוע של ו' ד'. נקודה הבאה. בחוכמה המילוי יהיה רק ביודים. באופן הבא, יוד וו' ד' מקף, ה' י' מקף, ו' י' ו' מקף, ה' י'. נקודה הבאה. בסג המילוי יהיה י' ו' ד' מקף, ה' י' מקף, ו' א' ו' מקף, ה' י'. נקודה הבאה. השוני הוא רק בוו, שבסג הוא ממולא באלף ובאב ביוד.
הבדל זה מצביע על המתי ולומתי הקבוע שיש בסג, בכך שהוא מראה שבסג ישנם שני רצונות. א' של שלמות מצד הבינה, ולכן הוא ממולא ביוד. וב' באלף שיש צד בבינה שצריכה לדאוג גם לבנים. עד כאן היום, תודה רבה.